כן, תודה רבה לך שמעון. אנחנו כאן בירושלים, המהדורה המרכזית, אנחנו מתחילים. שלום לכם, ערב טוב ושבוע טוב. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. שוב, נתוני תחלואה מדאיגים בסוף השבוע. 1,147 בני אדם הובחנו אתמול עם הנגיף. 510 מהחולים מאושפזים בבתי החולים, 142 מהם במצב קשה, 48 מונשמים. אמש הפגנת ענק של בעלי העסקים והעצמאים שקראו לממשלה להזרים כספים ולתת פתרונות למי שאיבד את פרנסתו. והיום כבר אושרה התוכנית הכלכלית שהציגו בחמישי האחרון ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר ישראל כץ. הלל ביטון רוזן כתבנו, אנחנו פותחים עם העדכון שלך. למעשה ממש עכשיו מתכנסת ועדת הקורונה לדון אולי לתת הקלות נוספות, לאפשר פתיחה של מכוני כושר ובריכות. כן, דיון סוער כרגע בוועדת הקורונה, לאחר שבעצם היא לא הסכימה לאשר את אותם הגבלות שממשלת ישראל החליטה עליהם במסגרת חוק הקורונה המורחב. הדבר הזה לא מתקבל בסבר פנים נעימות, גם לא בקרב משרד הבריאות וגם לא בקרב שרי הממשלה, שלמעשה החליטו על הטלת ההגבלות האלה לאחר דיונים רבים ולאחר המלצות רבות מאנשי מקצוע. יש בעצם איזשהו דיסוננס כרגע, שלמעשה בכירים בממשלה טוענים שוועדת הקורונה ונציגיהם שם מנסים לעשות כל מיני הקלות וביטולים עקב לחצים, בין אם זה בקרב אנשי עסקים ובקרב כל מיני בעלי עסקים קטנים, בעצם מנסים לרצות אותם תוך התעלמות מוחלטת מהצרכים הבריאותיים. האחראית היום על החקירות האפידמיולוגיות במשרד הבריאות אומרת שלא רק שצריך לשמור על ההגבלות הקיימות, ייתכן שגם בשבוע הבא יצטרכו עוד יותר להחמיר אותם. כן, למרות בעצם שכן מוצגים בוועדת הקורונה בשעה הזו כל מיני נתונים שונים שמראים ש-25% מהנדבקים נדבקים למעשה בבית, נתוני ההדבקות, 65, כן. נתוני ההדבקות בחתונות לצורך העניין, ואנשים מנסים לכאן ולכאן למשוך כדי לפתוח את אותן הקלות, כן, בבריכות. אז באמת, הנתונים בעצם הגבוהים ביותר, נתוני ההדבקה, הם בבית. אבל מה שחשוב לזכור, שזה קורה בגלל הכשל שקורה כאשר אותו בן אדם נמצא בבידוד. אם חלילה עכשיו אני נחשפתי לחולה מאומת ואני נאלץ להיות בבידוד, אז בעצם כך אני מדביק את בני משפחתי. ועל הדבר הזה באמת יש איזשהו קושי שכרגע לא מצליחים להתגבר עליו. למשל, במשפחות חרדיות בהם גרים לפעמים 10 נפשות ב3 חדרים, ברגע שמכניסים אחד לבידוד, אין שום דרך שהוא לא ידביק עוד רבים ואחרים. חשוב גם להגיד שהיום הנתונים נמצאים בעלייה יחסית מדאיגה. מניין הנפטרים עומד על 362, 47 מונשמים, 151 חולים במצב קשה, סך הכל 1,151 ביממה שחלפה ומעל ל-660 חולים מאז חצות. כל הדברים האלה באמת מגיעים היום לפתחה של ועדת הקורונה, תחת השאלה באמת האם לאפשר לגורמי המקצוע ולשרי הממשלה להמשיך ולהכתיב את הטון, או שמה לכנסת ולשאר האנשים לתת לבטל את אותם דברים. השאלה הזאת היא נמצאת על שולחן הממשלה והכנסת כבר למעלה משבועיים. כן, תודה הלל, ואתה כאמור ממשיך לעקוב אחרי מה שהחליטו בוועדה, תעדכן אותנו בהמשך. כאמור, התוכנית הכלכלית שאמורה לסייע לסחירים, לעצמאים ולבעלי העסקים למשך שנה שלמה אושרה היום בממשלה. עלות התוכנית מסתכמת ב-80 מיליארד שקלים. ארץ צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו, שלום, ערב טוב. כן, ערב טוב. אז מתי התוכנית הזו אמורה להיכנס לפועל בעצם? קודם כל, היום הממשלה אישרה העברה הראשונה של מענק עד 7,500 שקלים. בעלי עסקים שלא קיבלו את מענק הפעימה השנייה אמורים לקבל אותו ביחד עם הסכום הזה. הסכום הזה אמור להתקבל בימים הקרובים, עוד השבוע. מתי היא תאושר שאר התוכנית, מתי היא תיושם, זה לא ברור כרגע. צריך להגיד, התוכנית לא גמורה עדיין. שר האוצר וראש הממשלה פרסמו את העקרונות שלה ביום חמישי, כנראה בעקבות הלחץ הציבורי. התוכנית עדיין לא גמורה. כן, כשראינו באמת אתמול את התמונות, את אותה הפגנה, שגם הידרדרה במקרים מסוימים לאלימות, לוונדליזם. כן. הפגנת ענק, שאגב מסכנת את כולנו בסופו של יום. זו הפגנה שמסכנת את כולנו, זו לא הייתה הפגנה כלכלית, עם כל הכבוד, לא הוצגו שם דרישות כלכליות מהממשלה, זאת הייתה הפגנה אחרת, לא הפגנה כלכלית, את זה צריך לומר.
יש בעלי עסקים שנפגעו, יש הרבה אנשים שנפגעו, אבל צריך להגיד, יש פה הרבה ביקורת על התוכנית הכלכלית, אבל לא בתחום המוצדק. יש ביקורת שזה פחות מדי כסף, יש ביקורת שזה יותר מדי כסף. או שהכסף אבל... לא הגיע, שזה או... גם ביקורת. זהו, קודם כל זה עוד לא ביקורת, כי רוצים שהכסף יגיע, הביקורת היא על התוכנית הקודמת, שרק 50% ממנה בינתיים עבר לציבור. אבל כבר בתוכנית הזאת יש אי בהירויות, למשל, אנחנו מדברים על 80 מיליארד שקלים, אבל 10 מיליארד שקלים זה דמי האבטלה שאמורים להיות עד סוף שנה מהתוכנית הקודמת. התוכנית הזאת מדברת גם על אותם דמי אבטלה, זאת אומרת, יש פה כבר חפיפה של מיליארדי שקלים עם התוכנית הקודמת והתוכנית הנוכחית, כשאמרו שהתוכנית הנוכחית נוספת על הקודמת ולא מקבילה לה. יש פה בעייתיות בנתונים האלה, אבל עיקר הביקורת אני חושב היא על העובדה שהתוכנית הזאת לא מעודדת אנשים לצאת לעבוד. התוכנית נותנת חלט לשנה קדימה למובטלים. עכשיו תראה, יש פה נתון מדהים. 4.5% זה האבטלה במדינת ישראל היום, לא 21%. 4.5% זה המובטלים. תסביר לנו. כל השאר זה חל"ת. כי הנתונים של ביטוח לאומי מדברים על 21%, אז תסביר לנו. 21% זה מובטלים פלוס חל"ת. מי שמובטל זה מי שהודיעו לו, החברה הודיעה לו, אתה כבר לא בחל"ת, נותנים לך מכתב פיטורים, אתה עכשיו מפוטר והוא עובר להיות מובטל. רק 4.5% מובטלים, זאת אומרת, החברות והעסקים לא פיטרו את העובדים שלהם. עכשיו, עובד שנמצא בחל"ת, שואף לחזור למקום העבודה שלו, גם אם מקום העבודה כבר ויתר עליו פסיכולוגית, אבל לא נעים לו להוציא מכתב פיטורים, הוא משאיר אותו בחל"ת, הוא ממשיך לקבל כסף מהמדינה והוא לא מחפש מקום עבודה אחר. עכשיו, הרבה מנהלי השמה מדווחים לי שהם לא מוצאים עובדים. עסקים מחפשים עובדים ולא מוצאים, כי העובדים מקבלים חל"ת שנה קדימה, יש להם הכנסה שנה קדימה, הם רוצים להישאר במקום העבודה שלהם, הם לא יודעים שמקום העבודה כבר ויתר עליהם, אבל הוא לא מודיע להם בגלל שלא נעים לו, וזה תוקע את המערכת ואת הצמיחה. למרות הרס שמהצד השני יש גם לא מעט בעלי עסקים שמנצלים את הקורונה, מורידים מסכורות לעובדים, מנצלים את הצמצומים, ואנשים ממשיכים לעבוד במסכורות הרבה הרבה יותר נמוכות. אבל אני רוצה להספיק איתך עניין נוסף. אתה בדקת את מצב הכלכלה הישראלית לעומת מדינות מערביות. בדקת עם הדוח של ה-OECD, ואתה גילית שהכלכלה הישראלית במצב לא כל כך גרוע. כן, במצב טוב אפילו. אולי נראה את הגרף פה במסך שלנו. אם אנחנו מסתכלים על האבטלה, טוב, אין גרף בינתיים, אז אם אנחנו מסתכלים על האבטלה בשנת 2019, מדינת ישראל נמצאת במקום מאוד טוב, הנה, אנחנו רואים את זה האבטלה ב-2019, תראה את מדינת ישראל באדום, אנחנו במצב מצוין, נכנסנו למשבר במצב מצוין. והיום? אם נעבור ל-2020, לתחזית של OECD ל-2020, תכף נראה את זה, לא, זה ה... תוצר, זה לא האבטלה. טוב, בואי נדבר על זה רגע, בלי הגרפים. הנה, עברנו ל-2020. ב-2020 אנחנו נמצאים עדיין במצב טוב. תסתכלי את כל המדינות עם האבטלה הגבוהה יותר. גם המדינות שהן מימין לנו עם אבטלה נמוכה יותר משלנו, ההפרש הוא מינורי. וב-2021 אנחנו עדיין נמצאים יחסית לעולם במצב טוב מאוד מבחינת הצפי של ה-OECD באבטלה. נמצאים כרגע במצב טוב, כי חשוב לציין שבדוח שפרסם אתמול ארגון הבריאות העולמי, ישראל מדורגת במקום השלישי במספר הנדבקים באירופה. נכון, אבל אירופה נפתחה... במקום השלישי. אירופה נפתחה אחרינו. כן, כלומר, אבל אם נמשיך בקצב הזה, יכול להיות שמצבנו בטבלאות לא יהיה כל כך... נכון, אבל בואי נראה את אירופה עוד שבועיים, שלושה יחסית אלינו היום. אני לא בטוח שזה יהיה שונה, אבל תראי, ה-OECD, וזה נתון מאוד מאוד חשוב. מבחינת התחזיות של המובטלים ב-OECD, אנחנו במצב מצוין יחסית לעולם. ניקיתי פה קצת מדינות כדי שנוכל לראות באמת תמונה מלאה. מבחינת הצמיחה, אנחנו גם נכנסנו לנושא הזה עם צמיחה גבוהה יחסית למדינות העולם. ה-OECD צופה שב-2020 גם הפגיעה בצמיחה תהיה, אנחנו יחסית מצב טוב לעולם. 2021 פחות, בגלל שבתוכנית של שר האוצר וראש הממשלה אין מנועי צמיחה. ה-OECD אומר לראש הממשלה ולשר האוצר, מעביר להם מסר, הנה זה הגרף. חבר'ה, ב-2021 אנחנו לא נהיה במצב טוב מבחינת התוצר. למה? כי אין בתוכנית הכלכלית שלכם מנועי צמיחה. שימו מנועי צמיחה כדי שגם ב-2021 נוכל לשפר את המיקום שלנו. אז בוא באמת נקווה שהמצב יישאר כפי שהוא. ארז, תודה רבה לך, תודה. אנחנו רוצים לחזור להפגנת הענק שהתקיימה אתמול בכיכר רבין, במחאה על אי העברת הכספים לעצמאים ולסחירים שאיבדו את מקום עבודתם.
חותם, ואומרים ערב טוב לתום אביב, שף מסעדן, שלום ערב טוב. ערב טוב. אתה מדבר איתנו מהבידוד בבית, נכון? לא נכחת אמש. קודם כל אני בבידוד ולא השתתפתי בהפגנה אתמול, אז זה לא הנושא של השיחה. דבר שני, הרבה זמן לא שמעתי גניבת דעת, כמו ששמעתי על השיחה האחרונה שלך עם אדון ארז שדות. כן. אז בוא תגיב. זה הגניבת דעת הכי גדולה ששמעתי בחיים שלי. אז תקשיבי. תגיב. מדינת ישראל, אוקיי? ואני לא מדבר לא משמאל ולא מימין, ואני מסכים עם זה, שאתמול בהפגנה לא הייתה צריכה להיכנס הפוליטיקה, אוקיי? זה נכון? אין קשר לשמאל וימין. ממשלת ישראל כרגע היא ממשלת אחדות שמורכבת מסוג של ממשלת מרכז כן. כזו או אחרת. אין קשר, אוקיי? אבל הכסת"ח שלא לסגור את המסעדות ולהשאיר אותנו פתוחות בלי יכולת קיום, זה הדבר הכי מצחיק ששמעתי בחיים שלי. אף מדינה אחרת, לא ב-OECD, ולא בארצות הברית, ולא במקום, אף מדינה אחרת לא פועלת ככה. זה רק פה. כן, אבל אולי, אבל אולי פה. לפני שנדבר על התוכנית הכלכלית שהוצאה, אני רוצה קודם לשאול אותך איך אתה הגבת כשראית את התמונות מהכיכר, עם ההתקהלות העצומה של האנשים שם, מעשי הוונדליזם, התקהלות עצומה, אגב, שבסופו של יום תדביק עוד אנשים ותמנע את הסרת אותן המגבלות. קודם כל אני מסכים שהתקהלות גדולה לא תורמת לשום דבר, אבל המצב הוא באמת קשה. כשאתה בעצמך, אגב, נדבקת ויושב עכשיו בבית. אני נדבקתי לגמרי, כן, אבל עוד פעם אני אומר, ואני אגיד את זה עוד פעם, ואמרתי את זה בכל רעיון. כל סימפטום שעברתי, אני כבר שבוע וחצי בבית, כל סימפטום שעברתי עדיף ממה שמעוללים לנו מבחינה כלכלית. בתור אחד שעובר את זה על עצמתו וחמתו. כן, אבל אנחנו רוצים לשמור גם על המבוגרים ועל אנשים שלוקחים את זה קצת יותר אחריות, קשה. אחריות אישית בתקופת הקורונה, זה שם המשחק. ואני חייבת לשאול אותך, כי באמת זה הקטם של העצמאים, בעלי המסעדות, אנשי ענף התרבות, גם השכירים שאיבדו את מקום העבודה שלהם, מוצדקת מעין כמוה, אבל איך אפשר לעבור עליה? איך לעבור עליה? נעלי משרד הבריאות יעזור לכולנו לצאת מהמשבר ולחזור לשגרה יותר מהר. את רוצה שאני אספר לך משהו? כן. אוקיי. זה שנסגור את המסעדות ואת הברים לא ימנע מאנשים לחגוג. מה שיקרה זה שאנשים יחגגו בבתים בצורה מחתרתית ולא אחראית, כמו במקרה שאני נדבקתי בו. מסעדות מתעסקות עם משרד הבריאות כל יום, כל היום, עם פקחים, עם משטרת ישראל, עם עיריית תל אביב, עם איכות הסביבה, עם הכל. אנחנו יודעים יותר טוב לשמור על הציבור מאשר הציבור שיודע לשמור על עצמו, אוקיי? לסגור אותנו, לא, האמת שלא, הלוואי והייתם סוגרים אותנו, הלוואי והמדינה הייתה סוגרת אותנו, כי אז היו צריכים לפצות אותנו, אבל לא, להגיד לנו כאילו תסגרו, כי 20 איש, אף מסעדה לא יכולה להחזיק מעמד, זה כסת"ח, זה חוצפה, כן. וזו הטעות הכי גדולה שמדינת ישראל עשתה. אז בחמישי באמת הוצגה התוכנית הכלכלית על ידי ראש הממשלה ושר האוצר, תוכנית שהיום היא אושרה ויוצאת לדרך. התוכנית הזו מניחה את דעתכם? לא, ממש לא, כי התוכנית הקודמת גם לא החזיקה מים. וההלוואות שאני צריך לחתום עליהן, ערבות אישית עם גרייס לשנה, שאני לא יודע מה יהיה בשנה הבאה, אני לא יודע. אני באמת אומר, אני יש לי שני הורים שחיים בחול, אני דיברתי עם אמא שלי, יש להם מתחם מסחרי, ובמתחם מסחרי הזה יש מסעדה שקיבלה מענק של 450 אלף דולר, אוקיי? כדי שתוכלה להעסיק את העובדים שלה, מסעדה שפתוחה שנתיים. טוב. אנחנו לא קרובים לאף מדינה. טוב, שלא תראה. שלא נמצא לעצמנו ציור לא אמיתי. טוב. לא קרובים לאף מדינה. טוב, תראה, אני חושב קודם כל שחלק מהדרישות שלכם צריכות להיות שמסעדה שלא מתאים לה לעמוד בקריטריונים, שלא יכולה להרוויח בקריטריונים של 20, שנייה, של 20 אנשים בפנים ו-50 בחוץ, שהיא תיסגר וזה יראה, וזה יחשב לה כאילו המדינה סגרה אותה ותקבלו את המענק. ארז, אתה פורץ לדלת פתוחה. היום אמרתי את זה בוועידת הכלכלה. מעולה. היום הייתי חבר בוועידת הכלכלה ואמרתי, תקשיבו, בתור בעל ארבעה עסקים, יש לי עסק אחד של ההמבורגר שיכול לעמוד בדרישות, יכול, ויחיה טוב. אנחנו נחזיק מעמד. ויש לי עסק אחר שאין לו זכות קיום עם הדרישות. אז בואו תבדקו עסק, או
אתם תחליטו, אבל בסדר. אני לא יכול להחליט. כן. למי אני אחליט? אם אני אסגרגע, אוקיי, אוקיי, ארז, אני מתנצלת, אבל אנחנו חייבים, אנחנו חייבים לסיים. לא, אני שואל שאלה אחרונה, אחרונה. כן. אם אני מחר סוגר בעל הבית, לא לוקח ממני שכר דירה? זה נכון, נכון, ולכן גם העצמאים משופים באותו הסכם שיצר, אותה תוכנית כלכלית שיצרה משרד האוצר, נקווה שנדע זמנים טובים יותר ונאחל לך. נקווה שתצא לפועל. נקווה שהיא תצא גם לפועל, נכון, נכון, ואנחנו נאחל לך גם רפואה שלמה. תום אביב, תודה רבה, תודה. תודה רבה. סוכנות הידיעות האיראנית דיווחה אמש על פיצוצים סמוך לטהרן. על פי השלטון האיראני, הפיצוץ אירע בבניין מגורים וכתוצאה מדליפת גז. עוד נמסר כי האירוע הוביל לפציעתו של אדם אחד. לא דווח בשלב זה על נזק למבנה. גורמי מודיעין מסרו על הניו יורק טיימס כי הפיצוץ במתקן העשרת האורניום עשוי לעכב את תוכנית הגרעין של איראן בשנתיים. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. כן, אכן, כאשר אנחנו מדברים עם גורמי מודיעין אמריקנים, הם מדברים על כך שלפי הנתונים, תהה אשר תהה הפעילות אשר נעשתה שם באיראן, ותהה אשר תהה, כך ללשונם, המדינה אשר עשתה זאת, היא עשתה זאת בצורה מאוד מתוחכמת, מאוד יעילה, ולפחות, כך לפי הגורמים האמריקנים, תעכב את תוכנית הגרעין האיראנית בשנתיים. אבל זאת ועוד, זה לא רק הנקודה הזאת, זה עוד מספר של כמה וכמה נתונים, כמה וכמה אפשרויות שפזורות בשטח. האפשרות הראשונה, שבאמת מישהו בתוך המערכת האיראנית מצליח לחבל, וזה מדאיג מאוד את האיראנים. כיוון שאם אנחנו מסתכלים על כל תמונת המצב, זה לא רק נקודה של עיר אחת או מתקן אחד, אלא מדובר בכמה וכמה מקומות, ולכן האפשרויות הסבירות מבחינת האיראנים, שכמה וכמה אנשים בתוך המערכת פועלים כנגדם, הם מאוד עסוקים עם נושא הקורונה, הם מאוד עסוקים עם הבחירות בארצות הברית, וההבטחה שלהם לפחות מהנשיא הבא, אם הוא יהיה ביידן, שהכל יחזור לתחילתו של מסע ומתן. כן. ולכן הם שותקים בשעה הזאת, אבל בצהל נערכים בכל מקרה לכל תרחיש. כן, בהחלט שבועיים לא פשוטים. עניין נוסף איתך, קובי, משרד הביטחון יפתח 3 מלוניות קורונה ביומיים הקרובים. וזה מתווסף לכל התמונת מצב גם בצהל וגם במערכה הכללית. כאשר במערכת הביטחון מבינים שהעסק הזה לא הולך להירגע, וכאשר רואים יותר ויותר ערים אדומות, וכאשר רואים יותר ויותר צורך לפנות אזרחים מבתיהם, מורה שר ביטחון לפני כשעה על פתיחתם של עוד 3 מלוניות קורונה, אחת מהם במלון יערים שתהיה עבור הציבור החרדי, אחת מהם שתהיה בתל אביב עבור חולים קלים, ואחת מהם כאלה שצריכים להיות מחוץ לביתם, כלומר עוד תוספת של עוד כ-3,000 מיטות, אפשרויות רבות במדינת ישראל, וזאת תוספת של 250 חיילים של פיקוד העורף שמצטרפים לבתי החולים, כלומר לאותם מחלקות שקורונה, צהל, מערכת הביטחון בשקט לאט לאט עושים את העבודה, נדחפים לפניות הנסתרות של משרד הבריאות, הוא לא מקשה עליהם, הם לא מקשים עליו, כך כולם יוצאים וידם על העליונה. כן, ואולי כותרת נוספת שלך לערב הזה, צהל מקים יחידה חדשה, יחידת כנף למבצעים מיוחדים, תסביר לנו מה זה אומר? כן, אנחנו מכירים במערכת הביטחון מזה שנים רבות את יחידת 669, יחידת החילוץ וההצלה, כמעט ואנחנו לא נחשפים עליה אלא לבעיתות חירום כאשר ישנה פעילות כזאת ואחרת, והיחידה השנייה היא יחידת שלדג. שתי היחידות הללו הם שניים מתוך 3 העוגנים המרכזיים של חיל האוויר. העוגן המרכזית של חיל האוויר כמובן עליונות אווירית. מכאן צריך גם פעילות בשטח. אז יחידת שלדק עושה את הפעילות בשטח. יחידת 669, חילוץ והצלה, כמו שראינו באירוע הקשה שהיה בחאן יונס. ושתי היחידות הללו נכנסות הערב הזה תחת מטריה אחת. כלומר, תחת, כמו שאמרת נכון, תחת כנף אחת, כדי ש... תהיה להם מטריה אחת, שמפקד אחד יסתכל על שתי היחידות, ולא כל אחת תעבוד בפני עצמה. הכל מתוך כספים שנמצאים בתוך המערכת. כלומר, זה לא עולה יותר למערכת, יכול להיות שזה אפילו יחסוך, אבל צהל בהחלט משתנה בהתאם למציאות בשטח, גם הטכנולוגית וגם הכלכלית. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך, תודה. תודה, ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם הסערה המתחוללת במגזר החרדי, סביב הטלת הסגר בשכונות בירושלים ובערים נוספות. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו, זה היום השלישי לסגר שהוטל בשכונות רבות בערים שונות בארץ, אחרי לילה של אימותים בין תושבי השכונות החרדיות באווירה לבין כוחות המשטרה. במהלך הלילה התפרעויות בשכונות החרדיות, רוממה ובלז, והתעמתות עם שוטרים. 10 מהמתפרעים נעצרו. מצטרף לנו מני גרה שוורץ, יועץ תקשורת, שלום, ערב טוב. שלום. מיד נהיה איתך בעניין הזה, אבל קודם הלל, אתה עם הדיווחים בעניין הזה מהלילה. כן, אז למעשה, כמו שאמרת, אתמול בלילה, גם בצומת רוממה וגם מתחת לגשר המיתרים התקיימו שתי מחאות ככה עוצמתיות. בעצם היה ביניהם אלימות הדדית גם מקרב החרדים וגם בקרב השוטרים. דברים שככה גרמו לזעקה מאוד גדולה בציבור החרדי, באמת לאיזושהי הכרה והפנמה. והציבור החרדי מתכנן למעשה גם היום לצאת ולהפגין. נכון, אנחנו פרסמנו היום לראשונה בצהריים שמספר צעירים שם מתכננים להוביל מחאה נוספת ממש בשעה הקרובה. אנחנו מנסים ככה להתעדכן ולהבין האם היא החלה מדיווחים שאנחנו מקבלים. יש כבר התארגנות וככה התגודדות לקראת הצמתים המרכזיות. היינו שם היום, שוחחנו עם תושבים, חלק מהם מאוד מאוד כועסים, ויתכן אף שבצדק, בואו נצפה בדברים. האם את חושבת שמה שאנחנו רואים כאן מאחרינו הוא ספציפית נגד האוכלוסייה החרדית? כן, כן, נראה לי כך. למה דווקא נראה לך כך? כי ראיתי איך האצבע על ההדק כלפי החרדים קלה, ולא משנה להם אם זה ילדים או... אין שום רגישות, כך נראה. זה הכל מתחיל מהתקשורת כמובן, איך שמנפחים אותם, איך שמציגים אותם. בסופו של דבר בתל אביב, כל הרחובות פתוחים, בכל מקום בארץ, בראשון לציון, בתל אביב, פה באזורים החילוניים, בכל מקום שהוא לא אזור חרדי, הכל חופשי, גם עם אחוזי הדבקה הרבה. אתה חושב שמישהו מחפש את האוכלוסייה החרדית? אני לא יודע אם זה בכוונת מכוון או שככה זה שנים כבר, שהאוכלוסייה החרדית תמיד לא מת על הזכויות שלה. אבל ברור שזה ביחס למה ביחס למה שאנחנו רואים פה, ביחס למה שיש בתל אביב ובראשון לציון, ולא משנה מה הסיבות, נראה רע. אז אנשים יצאו והתחילו להיכנס לתוך הצומת, והמשטרה תוך כמה דקות הביאו פה גיבוי של יסם ומגב, והתחילו להתפרע בצורה מאוד מאוד אלימה כלפי התושבים. אנשים חטפו פה גרופים, מכשירי קשר לפנים, השוטרים לא הבחינו בשום דבר. היה פה אישה מבוגרת אחת שהפילו אותה לרצפה. נשים שהיו פה קיבלו מכות, קיבלו דחיפות. והכל... אתה באופן אישי חווית אלימות? אני לא קיבלתי שום מכות מהשוטרים, כי הייתי מצלמה ביד כל הזמן והם יותר נזהרו מכאלו. אבל היה פה גם אנשים שקיבלו פה מכות, לא שום סיבה, אנשים עמדו בצומת, פתאום קיבלו מכות מהשוטרים, והכל היה בהוראות הקצינים שהיו בשטח. יש סגר סלקטיבי מול אנשים, וזה ממש כואב לאנשים. אנשים שגרים בצד השני של הרחוב, רוצים ללכת לעבודה, לא יכולים לעבור. גם באו לפה אנשים פשוט לצעוק את הכאב, מול החברי כנסת, יצאנו 3 פעמים לבחור אותם. יש לנו נציגים בכנסת, אנחנו מבקשים מהם, תתעוררו. דרי, ליצמן וגפני, שיושבים בממשלה, חייבים לעשות יותר. אנחנו מצפים מהם, אנחנו רוצים לבחור בהם, אנחנו באדם, אנחנו נלך איתם עד הסוף. אבל הם צריכים להבין שאנחנו במצב קשה, צריכים גם לעזור לנו. הולך להיות כאן משהו הערב? אם יש כל כך הרבה כעס בתוך השכונה על האפליה הזאת, אני מניח שיצאו אנשים ומגיע להם, כמו שבתל אביב יכולים להפגין 10,000 איש והמשטרה לא עושה כלום, פה על 200 איש הרביצו מכות רצח, כמו בדימונה. כן, ככה דברים שאמרו לך היום הלל, ואני רוצה באמת לפנות אליך מני ולשאול אותך, יגידו לך במשרד הבריאות, נתוני התחלואה במגזר החרדי גבוהים מבשאר הארץ, משפחות בדירות צפופות, יש אחוזי הדבקה גבוהים יותר, מה יש לך לענות לזה? לי הם לא צריכים להגיד את זה, אני לא חושב גם שיש לי מה לענות לזה. אני מכיר באופן... בלתי אמצעי את הנתונים האלה, כיוון שבתחילת גל הקורונה הייתי, חלק מהתפקידים שלי היה להסביר לציבור החרדי את העניין הזה של הקורונה. אני מכיר את הנתונים, אני מבין את הפער שיש בין ריכוזים חרדים לריכוזים אחרים. בעיקר אבל הפער הזה נובע מצפיפות אוכלוסין. הקהילה החרדית היא מתגוררת במקומות צפופים יותר, ולכן באופן טבעי הנגיף מתפשט בצורה מהירה יותר. שאנחנו יודעים גם שאחוזי ההדבקה הגבוהים יותר, נמצאים בתוך המשפחה. אכן, אכן. אבל לדבר עכשיו על הפרטים האלה זה כבר לא רלוונטי. אנחנו כבר בסיפור אחר לגמרי. האירוע הזה בגלל שההתנהלות של המדינה בדרך אל הסגר הייתה רצופה שגיאות, רצופה תקלות. לא הסבירו לציבור למה, לא נתנו איזשהו מענה קודם לכן. אני מדבר איתך על סיטואציה שבה ב-11 בלילה מודיעים שמחר ב-8 בבוקר סגר. איך זה אפשרי? איך זה אפשרי? אתה יכול לקחת 30-40 אלף איש ולהגיד להם דבר כזה. וכן הלאה והלאה, כשמצטיירת התמונה שרואים בתל אביב שמתאספים 30 אלף איש ואין שם שום פיזור משטרתי,
לעומת זה בירושלים כ-200 איש. אז כשאתה יורד לרמת הרזולוציה והפרטים, ואתה מבין שהמפגינים החלו תחילה לדחוף מחסומים על השוטרים, והיו שם איזה שהן זריקות, אבנים וכדומה, לכן זה התפתח. אבל הפרטים האלה כבר לא במשחק. אתה מרגיש, אגב, כמו שאמרו אותם מרואיינים היום, שנעשה להם עוול תקשורתי. כלומר, הפגנת הענה כזו, כשהייתה הפגנה דומה בציבור החרדי, התקשורת זעקה שיש הפקרות, שאנשים לא מקפידים על ההנחיות, דיברו גם על אותן תפילות בתחילת הדרך במגזר החרדי. הפשע הגדול היה בהחלט בסיקור התקשורתי בתחילת האירוע הזה, הסיקור תקשורתי שלווה, אגב, גם בתדרוכים של בכירים שונים ממשרדי ממשלה. שאז אכן הודבקה התווית, כביכול החרדים הם מפיצי נגיף ביודעין וכדומה, כאילו לא אכפת להם מחיי אדם. ההדבקה הזו היא זו שגרמה אכן וגורמת בקצה גם לשוטרים באיזשהו מקום לפעול בדרך שהיא לא מקובלת, או לחשוב שהם יכולים אל מול חרדים לפעול ביד קשה, מה שהם לא עושים במקום אחר. תראי תופעה, בתל אביב אני רואה תמונות מלפני שבוע ימים ששוטרים מחלקים מסכות לאזרחים, כשהם רואים אזרחים בלי מסכות. בירושלים זה קרה רק היום. אתה שבוע שלם חווה חוויה, שאך ורק אכיפה שהיא אכיפה נוקשה. אני לא אומר שלא צריך לאכוף, אני מבין את הסיטואציה. אבל כשהציבור מקבל את התמונות של ילדה נאכפת, או של אישה, אמא לילדים נגררת ונעזקת לניידת וכדומה, הסיטואציה היא אחרת, התחושות הן קשות. תוסיפי לזה באמת את המצב הבלתי אפשרי הזה שאנשים חיים אכן בצפיפות, כי אין משפחות ברוכות ילדים, כי הם מתפללים 3 פעמים ביום במניין, וממילא מתרואים זה עם זה הרבה יותר משל אדם אחר. השאלה היא באמת מה הפתרון, כי שמענו גם בשבוע שעבר את דבריו של סגן שר החינוך מאיר פרוש, שאומר שהאכיפה נגד החרדים ומדיניות הסגרים היא לא פחות מהפיכה שלטונית, כך לדבריו. השאלה היא איך באמת כן אפשר להתנהל כשרואים שיש שכונות עם אחוזי הדבקה גבוהים. המדיניות היא קודם כל להנמיך להבות, גם מצדו של מאיר פרוש וגם מצדם של אנשי תקשורת וגם מצד הממשלה. אבל בעיקר, בעיקר, בעיקר מה שצריך זה להסביר לאנשים. לומר להם ולהעניק להם סל פתרונות. אם מטילים סגר, לתת איזה שהן 24 או 48 שעות. קודם כל שפיקוד העורף ייכנס לשם ויהיה ערוך. קודם כל שהסופרים יהיו פתוחים 24 שעות, אחרי זה תטיל סגר. אל תטיל סגר ואחרי יומיים ושלושה וארבעה ושבוע תציע פתרונות ותתחיל אז להוציא חולים מקורונה. אתה בא ונותן כזה עונש, שבעיני הציבור נתפס כעונש. אני שוב, אני מבין את הצורך בזה, כי אני באמת מאמין שסגר הוא דבר שאין ברירה וצריך להטיל אותו. אבל הוא לא יכול לבוא רק כפעולה אחת דרכונית. הוא חייב לעבוד עם מסכת שלמה של אירועים, ואם לא ביצעתם את כל מסכת האירועים הנלוות, אתם לא יכולים לעשות את זה כך. כן, צריך באמת לתת את הדעת. מני גרה, תודה רבה לך. תודה. תודה. לעניין הבא, על רקע סיום מבחני הבגרות בבתי הספר הפלסטינים, זיקוקים וירי בלתי פוסק במזרח ירושלים. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום, ערב טוב, אתה עם הפרטים. נכון. מבחני הבגרות, התאוג'יהי בערבית, הם יום חג בחברה הפלסטינית, והפעם הם גררו גל של ביקורת גם מצד אישי ציבור הפלסטינים. את תופעת הירי באוויר, הן של זיקוקים והן ירי חי, חצתה הפעם גבולות. אחד ההסברים הוא שבהיעדר היתר למסיבות רבות משתתפים, בגלל הקורונה, מרכזים את כל האנרגיה כעת רק למופעי הירי הפסולים האלה. זהו חלק מהמוטיב של פאודה, של כאוס בחברה הפלסטינית, ולא בכדי האירוע הזה תפס הרבה יותר נפח דווקא בשטחי העוטף, השטחים שבין ירושלים לשטחי הרשות הפלסטינית. אבל למה דווקא בסיום מבחני הבגרות? מה כל כך מיוחד במאורע הזה? זו דרך נפוצה מאוד ברחוב הפלסטיני להביע שמחה. זה קורה בחתונות. בשבוע שעבר בכפר עקב היה מופע ירי מדהים, כאשר אסיר פלסטיני שוחרר לאחר תקופה בכלא. וגם כעת, כאשר נודעות תוצאות הבגרות, זו הדרך להביע שמחה. כן. 77 אלף תלמידים ניגשו השנה לבגרות, 55 סיימו בהצלחה. זה נתון שמראה על 10% עלייה במספר המצליחים. כן. זה נחשב ליום חג ברחוב הפלסטיני. כן, למרות שצריך להגיד לסטודנטים האלו, לא מחכה בטוח עבודה עם נתוני האבטלה כל כך גבוהים ברשות הפלסטינית. ההפך הוא הנכון. מתוך 1.3 מיליון תלמידים, עכשיו הולכים רבים ללמוד באוניברסיטאות, במכללות. מספר הסטודנטים הוא בדרך כלל, הוא בממוצע 220 אלף איש, אבל מתוך 45 אלף הבוגרים בכל שנה, רק 8,000 נקלטים בשוק העבודה, 22 אלף מהסטודנטים פשוט עוברים למעגל האבטלה. צריך לומר שהיום הזה, יום התאוג'יהי, מנוצל גם להבעת הוקרה, הן לאסירים, הן לשהידים. בואו נראה קטעים מראיונות שעושה הטלוויזיה הפלסטינית עם בני משפחות המחבלים בנושא הזה. ולמה תהדי את הנجاح אחירה? אكيد بعد النجاح لابوي يعني اللي هو شهيد الحين يعني فبعدي وبعدي لعمي ولامي لكل اللي حوالي وساندوني.
لكننا اليوم سنطرق أبواب المتفوقين على مستوى الوطن، من قدموا أرواحهم فداء لهذا الوطن وعانوا لسنوات من منغصات الاحتلال، إلا أنه اليوم الفرح يطرق بابهم. من منزل عائلة الشهيد مصباح أبو صبيح: كان له يعني جهد كبير بنجاحي، والحمد لله نجحت يعني، وبهدي له ولعيلتي ولوالد الشهيد. أيضا أنت اعتقلت عقب استشهاد الوالد، وتعرضت أكثر من مرة باقتحم الاحتلال منزلكم. الحمد لله أكثر من مرة ظلهم يعتقلونا ويعتقلون أنا وإخوتي، بس الحمد لله إحنا صابرين، وإن شاء الله بنضلنا هيك وبننجح إن شاء الله بحياتنا، وبنضلنا شوكة في حال اليهود إن شاء الله. الله يبارك فيك يا ربي، وهذا نجاح لكل جميع الأسرى وشآل الشهداء، وللشهداء من هدي إحنا كلياته، والفرج القريب إن شاء الله لجميع الأسرى هنا. כן, לא יאמן, משתמשים לגדל גם את הדור הבא שילך בדרכי האבות. משפחת אבו סבך, האבא זה מוסבך אבו סבך, שרצח את שוטר היסם יוסי קירמזל ולבנה מליחי זל, וככה גם אירועי התאוג'יה מנוצלים בהתאם. כן, ועוד עניין איתך ברוך, ברקע חשיפת חוליות שבק בעזה, דיברנו על כך בשבוע שעבר, מפקד בחמאס ערק לישראל. ראשית נקדים ונאמר שכל המקורות הם או מקורות ברצועת עזה או מקורות ערביים, כמובן שאין שום התייחסות ישראלית. בהמשך לאותה מעצר של חוליית דאעש, עליה דיווחנו בשבוע שעבר, מדווחים מעזה כי קצין בכיר מאוד מהחטיבה המזרחית ברצועת עזה נעצר על ידי החמאס. לעומתו קצין בכיר אחר מהקומנדו הימי הצליח לערוק לישראל, כנראה כך הם טוענים על גבי ספינה ישראלית, כאשר הוא נושא איתו לפטופ מלא מאוד במידע מודיעיני רב ערך על פעילות הקומנדו הימי. צריך להזכיר שהחוליה שנעצרה, ברשותה נמצאו גם אופנועים, גם סכומי כסף גדולים מאוד. שיטת הפעולה שיוחסה לה היא שיטה שכבר גבתה מהחמאס שלושה הרוגים רק באוקטובר האחרון, אופנועים ומטעני חבלה שהתפוצצו ליד מחסומי משטרה. חמאס מכחישה, היא טוענת שזה דרך לזעזע את היציבות הפנימית שבה, אבל גורמים ברצועת עזה מתעקשים שלפחות חלק מהאנשים נמצאים בבתי הכלא. יש ספק לגבי אותו אדם האם הצליח לערוק לישראל, ימים יגידו. כן, ברוך, תודה רבה לך. לפני שנצא להפסקה קצרה, דיווח שלך הלל, אותה הפגנת חרדים מתחילה בדקות אלה. כן, ממש. כן, כמה מאות צעירים חרדים כבר מתחילים להתגודד בצומת הרחובות ירמיהו שם, שכונת רוממה, ממש אותם אזורים שגם הייתה את המחאה שם אתמול. בהמשך לפרסום שלנו מהצהריים, באמת שככה אמרו לנו שלקראת השעה 8-9 הם יגיעו ויפגינו, אז זה קורה כעת. מקווה שהסדר הציבורי יישמר. יש כן. עוד עדכון אגב בעניין הזה, כן. שוטר שהתנהג אתמול באלימות, הודח כבר הערב מהמשטרה, היה שם שוטר שבאופן חריג פשוט חילק אגרופים למפגינים, המשטרה הודיעו כבר הערב על הדחה, וזה אומר שבמשטרה מפנימים, שמשהו צריך להשתנות ביחס אל המפגינים. כן, תודה רבה לשניכם. עוד נעדכן שהדיונים בוועדת הקורונה נדחו למחר, אותו דיון על ההחלטה האם לפתוח מחדש בריכות וחדרי כושר. ההחלטה נדחתה, ההצבעה נדחתה למחר. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, מאות הורים שכולים פנו במכתב לשר הביטחון בני גנץ למנוע את החזרת גופת המחבל שמת בכלא הישראלי בשבוע שעבר, עד אשר יוחזרו גופות הלוחמים הנהדרים אורון שאול והדר גולדין זכרונם לברכה המוחזקות בשבי חמאס. הנה. אני בונה מפה לשר הביטחון, ראש ממשלה חלופי, מר בני גנץ, בשם פורום בוחרים בחיים, 130 משפחות שכולות, בדרישה בבקשה לא להחזיר את הגופה של המחבל שנפטר שבוע שעבר בבית חולים בארץ, היות והדר גולדין ואורן שאול עדיין נמצאים בעזה, ואנחנו מבקשים הומניטרית, מורד הומניטרית, כל עוד הילדים שלנו נמצאים שם, אין שום הצדקה להחזיר להם את הגופות של המחבלים שלהם. כן, הלל ביטון רוזן, אנחנו שוב איתך, אתה עם הפרסום הראשון הזה. כן, אז באמת, כמו שאמרת, מאות הורים שכולים היום בפנייה לשר הביטחון בני גנץ, בבקשה לא להחזיר את גופת המחבל הניתב, סעידי אל גרבלי, שנפטר בכלא הישראלי, ככה פורסם שמתכננים להחזיר את גופתו לעזה ולעשות לו שם איזושהי לוויית רעבה. מחבל שביצע רצח לפני כ-30 שנה, רצח את דוד משאל, ישם ייקום דמו.
ובאמת ככה המשפחות השקועות שומעות את הכוונה הזאת ולא מתכוונות ולא מוכנות לשתוק. בעצם גם משפחתם של אורון שאול והדר גולדין וגם שאר חברי פורום בוחרים בחיים בעצם אומרים לא ייתכן שיחזירו גופות מחבלים לעזה, ייתנו להם את התענוג הזה לעשות לוויות ראווה בזמן שמוחזקים שם שתי גופות הלוחמים ובנוסף לעוד שני אזרחי ישראל. הם פונים לשר הביטחון שנכון לשעה זו מסרב להגיב לדברים לצערנו הרב. המידע הזה מגיע אלינו כמו הרבה מהמידע לצערי דרך ארגון אם תרצו, לצערי שבאמת חושפים את הדברים החמורים הללו. כן. אנחנו מקווים מאוד שיעשה צדק ובאמת לא יחזירו לא את הגופה הזאת ולא עוד גופות מחבלים רבים. עד אשר החיילים היקרים שלנו, זיכרונם לברכה, יחזרו לקבר ישראל. כל כך מכעיס, ואם דיברנו על חוסר צדק, רק בשבוע שעבר התבשרנו שאלוף פיקוד מרכז נדב פדן נתן אישור להריסת בית המחבל שהרג את החייל עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, והיום אתה מפרסם שמשפחת המחבל מקבלת ערכה להריסת הבית. זה פשוט אבסורד, איטל. אנחנו היום באמת חושפים דבר נוסף, ששוב פעם נוגע במשפחות שקולות ובכאב שלהן. כמו שאמרת, 5 ביולי נחתם צו הריסה למשפחת המחבל הנתעב שרצח את עמית בן יגאל לפני כחודשיים בכפר יבד, ופשוט גילינו שגם הפרקליטות הצבאית וגם משרד המשפטים למעשה מעניקים ערכה למשפחת המחבל. משרד המשפטים בעצם טוען שזה בגלל כל מיני בירוקרטיות שנמנעו מהם להגיש תהליך התקין כמו שבדרך כלל נהוג 72 שעות ובגלל כל מיני דברים שקשורים בקורונה, ובעצם הפרקליטות הצבאית, סליחה, הדובר צהל בעצם אומר לנו שמדובר על קשיים אצל בכוחה של המשפחה, בדרך כלל זה עמותות שמאל קיצוניות כאלה ואחרות שמתנדבות לייצג את המחבלים המתואבים האלה, ובשורה התחתונה בעצם נותנים הקלה לאותו משפחה של מחבל מתואב שיש כבר צו הריסה וניתן להרוס את הבית. בעצם זה לא את כל הבניין, זה רק את הדירה שהוא גר בה. ואותה ערכה בעצם אמורה לחלוף ביום שלישי הקרוב. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחר הדברים ולא נרפה עד שהצדק יעשה. כן, ואתה גם מביא את תגובת הפרקליטות לעניין הזה. כן, תגובת הפרקליטות כפי שהיא כתובה כאן, לאור הערות בית המשפט בעת האחרונה, בהקשר קרוב, ובשים לב לנימוקים שניתנו בבקשת הערכה ביחס לתקופת הקורונה, וכן לצורך להשלים העברת החומרים הנדרשים, נמצא כי יש לתת הערכה המבוקשת בנסיבות העניין, תוך הבהרה שלא ינתנו ערכות נוספות. הטעם לכך הוא כי מתן ימים ספורים נוספים בשלב זה, צפוי לסייע במניעת עיכוב בהמשך ולהשלמת הטיפול בעניין בהקדם האפשר. כן, כך תגובת הפרקליטות, מכעיס מאוד, ונשאלת השאלה איך מדינת ישראל רוצה לייצר הרתעה כדי שלא יקרו מקרים כאלה בהמשך. לא ברור. אלל, תודה רבה לך על הפרסום הזה. תודה. אנחנו לעניין הבא, ביטולי פעילויות הקיץ של תנועות הנוער איחדו בפעם הראשונה בישראל את כלל הגופים, יהודים, ערבים, חילונים, דתיים וחרדים, תחת מאבק אחד משותף, להחזיר את פעילויות הקיץ של תנועות הנוער. למעלה מ-1,000 חניכי תנועות הנוער השונות הפגינו היום מול ישיבת הממשלה, ונמצא איתנו יאיר שחל, מזכ"ל בני עקיבא. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. מה אתם בעצם רוצים לומר לממשלה? על מה אתם מוכרים? שני דברים. סוגיה אחת, סוגיה תקציבית. במעבר, תנועות הנוער עברו ממשרד אחד למשרד אחר, ממשרד החינוך למשרד להשכלה גבוהה. בדרך, חלק מתקציבי תנועות הנוער, כ-20% התנלמו. זה דבר ראשון, אנחנו החמצן של מדינת ישראל. כמו שאנחנו רואים ברחובות, אנחנו רואים את הקושי של החברה להחזיק במאבק הארוך הזה שבקורונה. כל המתחים, כל ההתפרצויות קשורות לחמצן. תפקיד של תנועות הנוער לתת חמצן שמסביר, שנותן תפקיד, נותן משמעות. כן. בתקופה הזו. אבל אתם יכולים להבין את הקיצוץ בתקציב לאור המצב הקשה שלו נכנסה המדינה, לאור העצימות של המפגשים שלכם שאולי פחתו? אז אני אגיד שני דברים. א', אם הייתה כוונה לקצץ בגלל שיש קיצוצים במדינה, אני מבין. זה פשוט בגלל המעברים, דברים שהם לא קשורים לקיצוץ רשמי שהמדינה החליטה לקצץ. אתה אומר שזה עניינים לוגיסטיים רק בגלל העברה של המשרדים? בדיוק. Okay. דבר ראשון, זה דברים שנופלים, עברו בין האוטובוס, השאירו את התיק הקודם. זה דבר אחד. דבר שני, דווקא בזמן שצריך לעבוד בצורה יותר ממוקדת, העלויות הן הרבה יותר גדולות. כל תנועות הנוער סופגות הפסדים כבדים מתשלומי דמי החבר שמצטמצמים, כי ההורים פחות עובדים, כי יש פחות פעילויות. Okay. ולכן אפשר, למשל, נקרא לצמצם בכל הכיוונים.
שנים. השר מאוד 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 עוזר, השר זאב אלקין עוזר, אבל אנחנו הרגשנו שצריך להעביר את המחאה הזו לכל הממשלה, עד ראש הממשלה. כשאתם קוראים בעצם להחזרת פעילויות הקיץ, איך הדבר הזה מתכתב עם הגל השני של הקורונה? האמירה שלנו היא מאוד מאוד פשוטה. תנועות הנוער צריכות תמיד לפעול, כי אנחנו החמצן, על פי ההנחיות הקיימות. אם מותר 20 איש בחוץ, אז עדיף שהם יהיו עם מדריך, שיגיד להם, תתנהגו ככה, לא תתנהגו ככה. מותר 5, נעבוד 5. תראי לך משפחה ששני ההורים נמצאים בחל"ת. לא דבר שהוא לא חייב להיות. סיר לחץ בתוך הבית. הפורק לחץ היחידי, זה המפגש שלו במדריך. אבל ראינו באמת מה קרה בבתי הספר. ילדים לא באמת יכולים לשמור על הנחיות כמו שצריך. אם מחנות הקיץ יחזרו, ילדים ישנים ביחד, נמצאים ביחד 24/7. אז א' מדובר... איך שומרים על הכללים? אז א' מדובר עכשיו רק על טיולים ללא לינה ברובם המוחלט. פעילות בחוץ, כמו מה שנקרא, רוב המערכת הבריאות מדברת שפעילות בחוץ היא הרבה יותר טובה מאשר פעילות בפנים. ולכן אנחנו פועלים בחוץ, בקבוצות קטנות, עם הקפדה כמה שיותר, זה הכל יכול להיות במדינה. אבל כשאני יוצר את מערכת האיזונים, שבסוף ילד כזה שהיה בבית, להגיד, אל תיפגש עם המדריך שלך, זה יכול להביא אותנו למקומות הרבה יותר מסוכנים, ולכן זה מערכת האיזונים. אם היו מחליטים שנמצאים בסגר, אז אין בעיה, היינו עובדים בצורה וירטואלית ובהתנדבויות, כי זה התפקיד שלנו בחמצן של המדינה. כן. אבל כל עוד המשק לא שם, כל עוד החבר'ה מסתובבים, בסוף תראו ברחובות, תראו אנשים מסתובבים. אז כן. אם מסתובבים, עדיף שזה יהיה עם מנחה. כן, ואם אני יכולה להעיד מהאחיינים שלי אחרי כל כך הרבה חודשים שהם בבית, הם כל הזמן מדברים על כמה הם רוצים לחזור לבני עקיבא, אבל בסדר, אני מקווה שיימצא הפתרון המיוחל. יאיר שחל, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם מכת הקורונה, שלא פוסחת גם על תעשיית סלבריטאי ארצנו. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, מכת הקורונה לא פוסחת על תעשיית סלבריטאי ארצנו, שחלקם נדבקו במסיבות נוצצות, אחרים נכנסו לבידוד אחרי שנתגלו חולים מאומתים בהופעות שלהם, ומצטרף אלינו גיל משאלי, כתב רכילות ובידור, שלום ערב טוב. שלום, ערב טוב. מה קורה? כן, אני בסדר. אז אולי לפני שנדבר על גל ההידבקויות בביצה, בסוף השבוע הופעה של עידן רייכל, שמסרב להופיע כי האורחים לא שמרו על הכללים. בדיוק כמו שאמרת, אז אכן בסוף השבוע האחרון, אנחנו עד היום התרגלנו לדבר על זמרים, שחקנים וכל מיני אומנים שמצפצפים על ההנחיות, כמו איתי לוי, שאנחנו יודעים שפעם אחר פעם בהופעות שלו לא נשמרו ההנחיות, אם זה מסכות, אם זה כולם נעמדו על הרגליים, חיבוקים, נשיקות, כל דבר שאסור בערך, וראינו גם שהיו שם חולי קורונה, מה שהכניס את כולם לבידוד, ועכשיו אנחנו מגיעים לעידן רייכל, שמסתבר שיש לנו צדיק אחד בסדום, שבסוף השבוע האחרון הוזמן להופיע בחתונה בקיסריה. שעות ספורות לפני החתונה הגיעו אנשיו של רייכל למקום, והם רואים שהמקום ככה מאורגן להרבה יותר מ-20 אנשים, כמו שההנחיות מאפשרות. אנשיו של רייכל אמרו לבעל המקום, נראה שהולך להיות פה הרבה יותר אנשים ממה שמותר, אז הוא אמר, זה בסדר, בעל השמחה אמר שהוא ייקח עליו את הכנס. אנשיו של רייכל אמרו, אנחנו לא מוכנים, כי רייכל לא יסכים, זה לא משנה כנס או לא כנס. הוא לא יעשה את זה, הוא לא יעלה... ואז למעשה הם נשמעים להוראות שלו, נשמעים להוראות והוא חוזר להופיע, אבל אני רוצה, ויפה מצידו שהוא למעשה יתעקש על זה, אבל אני רוצה להספיק איתך עוד עניין, גיל, מסיבות נוצצות של הסלבריטאים גורמים בעצם להדבקה המונית, כשהם שאמורים לשמש דוגמה, לא משמשים דוגמה ונדבקים בקורונה. נכון, נכון, אם כבר מסיבות, אז המסיבה המדוברת ביותר שהפכה להיות הסמל של מסיבות הסלב זה טיטי איינאו, יום הולדת, שהאמת היא עשתה באותו זמן לפי ההנחיות, היו שם 40 איש, היה אז מותר 50, הבעיה היחידה שהייתה שם זה שהיו במקום אנשים שחלו בקורונה, שנסו את הנגיף, מה שאפשר הדבקה, וגם ראינו תמונות של טיטי למשל מנשקת את שני גולדשטיין בפה, מה שברור לנו שאסור, שברור לנו שהדבר הזה באוטומט יכול להעביר את הנגיף, וזה מה שהיה באמת, טיטי הדביקה את שני גולדשטיין, או ההפך, ובאמת ככה יצא שבמסיבה הזאת היו למעלה מעשרה שנדבקו בנגיף, אם זה עובדי הפקה, ואם זה הסלט שבזה אחר זה נכנסו. כשאנחנו יודעים שגם המאמנת עיר אדולפי נדביקה לא מעט מתמודדים שהתאמנו לקראת נינג'ה ישראל.
ככה אומרים, אנחנו לא יודעים ודאי, אנחנו כן יכולים לדעת שזה באמת אחרי מפגשים, קשה לדעת, לא עשינו חקירה אפידמיולוגית, אבל אנחנו כן יודעים שבאמת אחרי מפגשים עם אירה, עם טיטי, כן נדבקו לא מעט אנשים, חלקם הלכו, גם ג'וזי זירה ושקט קוממי, שהלכו ככה למלון הקורונה בירושלים, עשו מזה, אם אנחנו מדברים על מסיבות, עשו מסיבה משלהם שם, מה שהצליח להכיס לא מעט אנשים, שכאילו הם עושים כן. מסיבה ואומרים לכולם שזה דבר כיפי. זה לא דבר כיפי. כן. והנה, אנשים מתחילים להרגיש את זה יותר על בשרם, ובאמת ספק. החגיגות נגמרו, ומורידים הילוך, ובאמת עכשיו אנשים יותר בבתים מאשר בחוץ. מה גם שהם לא יכולים לצאת מהבתים, כי רובם חולים. נכון, וטוב שיש אנשים כמוך, שמנטרים למעשה כל תנועה שלהם, וגם נותנים בראש כשצריך. גיל משאלי, תודה רבה, תודה. גיל, תודה לך, תודה, תודה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, וב-10 האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ושבוע טוב.